ערב טוב, קהל נכבד. נדבר בכמה סוגיות היום, בעיקר עקב זה שקראנו אחרי מות וקדושים, שתי פרשיות מחוברות, ולאור המצב שאנחנו חיים בו היום, אז יש כמה דברים שכדאי להבליט אותם. נתחיל מזה שיש כאן תהייה מאוד מאוד גדולה, שהרבה אנשים לא שמים אליה לב. למשל, אם תשאל עכשיו את היהודי הממוצע ברחוב, תגיד לו, למה אתה לא קדוש? הוא יגחך עליך, יגיד לך, אני קדוש? מה אני? אני הבבא סאלי? מה? אני הרב פלוני? אני הרב אלמון? מה לי ולהיות קדוש אני? הלוואי שאני אוכל להיות דתי בכלל. מה השייך קדוש? אבל הרבה לא יודעים שבעצם החיוב להיות קדוש זה חיוב על כל יהודי ויהודי. מי אחד שהוא תלמיד ישיבה, אחד שהוא רב ואחד שמנקה את השירותים באיזה בית ספר. יהודי שמנקה שירותים, אותו דבר, יש עליו חיוב להיות קדוש. אין שום הבדל. החיוב של התורה הוא בלשון רבים, הוא לא מדבר ליחידי סגולה שהם צריכים להיות קדושים. הקדוש ברוך הוא פונה לעם ישראל, מה אומר לנו? קדושים תהיו כי קדוש אני. מה זה? מה? זאת אומרת, אתה כל אחד מאחד מכם יש לו חיוב להיות קדוש. כן? אז השאלה שלנו היא, אולי יש כאן משהו שאנחנו מפספסים. מה, באמת השם רוצה שכל איזה איציק או אבי ברחוב הם כולם יהיו קדושים? למשל, אם תבואו אליי היום ותגידו לי, אתה יודע מה? המקסימום שאפשר לעשות עכשיו, תגיד כן. כל עם ישראל יהיו שומרי שבת, יאכלו כשר, יניחו תפילין, ייתנו קצת צדקה, ילמדו נגיד חצי שעה תורה ביום, וזהו. אין יותר. עזוב אותך, הם לא יכולים לעמוד בכל מצוות התורה. הייתי מיד חותם, בלי היסוס. מיד, אם היה תלוי בי, אומרים תחתום פה, ככה יהיה מחר. בטח שהייתי מסכים, מה? אף אחד לא ימחלל שבת, כל הגברים יניחו תפילין, כן, וכולי, זאת אומרת, זה כבר התקדמות ענקית, זאת אומרת, כבר, או, סוף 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 כל יהודי חי, מקושר לקדוש ברוך הוא באיזושהי צורה, שומר את האות, אותי בני וביניכם. אבל עדיין, האם אפשר לגרום שכל יהודי ויהודי יהיה קדוש? אז לפני שאנחנו עונים על התשובה הזאת, על השאלה הזאת, השאלה שלי בעצם היא, מה זה קדוש? מה פירוש המילה קדוש? עכשיו תשאל אנשים, תגיד, אתה יודע מה פירוש המילה קדוש? אז הוא יגיד לך, בית כנסת, ספר תורה, תפילין, מזוזה, זה נקרא קדוש. אז אני אענה לו, טוב, זה על, הדברים האלה הם באמת קדושים, אבל לא מדובר על חפצים כרגע, מדובר על, בני אדם. מה זה בן אדם קדוש? מה נחשב בן אדם קדוש? אחד שיש לו זקן יפה, ארוך, נחמד, במיוחד אם זה לבן, אז הוא עוד יותר קדוש. אחד שיש לו איזה סומבררו, אחד שיש לו איזה טרבן, איזה כובע כמו שהיה לבן איש חי, ככה אז נהגו לי בזמנם החכמים הבגדדים. זה נקרא קדוש. אחד שלובש איזה גלביה לבנה, אחד שהולך למקווה כל יום כמה פעמים, אחד שחי באיזה הר, מבודד מהעולם, בלי תקשורת, לא רואה אנשים, עושה מדיטציות, מה זה נחשב קדוש? הרי אם תשאל את הגויים מה זה קדוש, יגידו לך, דלי למה? ימצאו לך כל מיני אנשים, כל מיני עובדי אלילים, כל מיני אנשים בהודו, יגידו, זה קדוש. אצל הנוצרים, חצי מדינה, אצלם זה סנטה. סנטה מוניקה, סנטה ברברה, סנטה קלאו, סנטה, לא יודע מה. סנטה מוחמד. חצי מדינה, אצלם זה סנטות. סנטה זה קדוש בספרדית, כן? מה באמת גורם שהאדם יהיה קדוש? התשובה, פירוש המילה קדוש זה בכלל לא מה שחושבים אנשים.
קדוש זה לא אחד שעושה הצגות, עוצם את העיניים ועושה ככה פרצופים ואומר אני רואה לך על המצח ועכשיו משדרים לי משמיים ותישאר פה ואני אראה מה הקדוש ברוך הוא אומר לי להגיד לך ואני יודע מה ובוא נראה נעשה בגורל וכל הדברים האלה שיש שם בארץ. יש אחד פתח איזה מין משרד לקבלה, מוכר ככה ועושה ככה ומוציא דיבוקים ומוציא כישופים ועושה שלום בית, בכלל זה בכלל מחלל שבת. זה בכלל לא שומר מצוות, זה מקובל, המקובל המעשי, קבלה מעשית. איזה אנשים, הדביליות זועקת לשמיים. אתה מבין? מילא אתה רשע, אבל אל תהיה דביל. אני ביקרתי אחד כזה. אז בסדר, אתה אחד מאלפי קורבנות. לא, אני אמרתי לה מתי אני אתחתן. אמרה בקרוב, אני אומר, מה, אני נעשו, מה נדבר? היא לא ידעה אם יש לה עסק. היא התכוונה שאתה תתחתן אולי עם עוד אישה, כמו שהיה פעם בימי התנ"ך. טוב, נתקדם הלאה. בכל אופן, המילה קדוש פירושו מובדל. זה הפירוש האמיתי. מה זה קדוש? קדושים תהיו, כמו שאני, אין לי, מה שאתה רואה היום בעולם, הגויים, העבודה זרה, כל השקר שבעולם, קדושים תהיו כי קדוש אני. אני רוצה שאתם תהיו מובדלים מכל העמים, כמו שהבדלה במוצאי שבת היא מבדילה בין קודש לחול, שבת זה יום קודש, וכל שאר ששת הימים זה ששת ימי חול. אז השבת שהיא מסתיימת, יורדים ממדרגה של קודש למדרגה של חול, אז עושים איזה טקס להבדיל בין הקודש לחול. למה? אם לא נעשה את זה, משמע מעיני המתבונן שאין הבדל בין ימי חול לשבת. זה הכל אותו דבר. ברגע שאתה עושה קידוש בכניסה של השבת, הבדלה ביציאה, זאת אומרת, עלינו עכשיו מדרגה זה קידוש, ירדנו מדרגה זה הבדלה. זה העניין כאן להבדיל בין הקודש לחול. מה אומרים בהבדלה? בין ישראל לעמים. שימו לב את ההבדלה בנוסח בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, כן? בין ששת ימי המעשה ליום השבת. זאת אומרת, כל הנוסח הזה מראה לך את ההבדלה של עם ישראל מכל העמים. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. עכשיו, השאלה היא כזאת. יש אנשים, כמו שאמרתי לכם, הם מודדים את האדם לפי המראה החיצוני. שאני אומר יש אנשים, בעצם זה כל האנשים בעולם, זו האמת. אבל יש אנשים שאצלם זה ממש מוגזם בצורה טיפשית. זאת אומרת, כל אדם מושפע מהצורה החיצונית של זה שמדבר איתו. בין אתה רוצה, בין אתה לא רוצה, זה משפיע עליך בעת קבלת ההחלטות. בא אליך בחור לעבודה, כמה שאתה מנסה להיות אדם ישר ולשפוט את כולם בצדק ולא להיות גזען ולא לנהוג יפה ויפה ואתה אומר אצלי אין כאלה דברים, אני אוהב כל יהודי בצורה זהה, זה לא משנה מי הוא, אין אצלי אפליות, נאומי מכאן ועד הודעה חדשה. מציאות, אם תבדקו כל אדם ואדם תראו שכולם יש להם העדפות. אחד מעדיף לבנים, אחד מעדיף שחורים, אחד מעדיף דתיים, אחד מעדיף דווקא חילונים, אחד מעדיף נשים, אחד מעדיף שזה יהיה דווקא גברים. כל מיני סטיגמות מסוימות שהאדם מושפע מהם. אחד מעדיף אנשים יפים, השני דווקא לא, אחד הוא ירחם על השני, אחד לא ירחם על, ירחם על האחר. זאת אומרת, אנחנו רואים שהאדם הוא מושפע בקבלת החלטות שלו ממה שהוא רואה לנגד עיניו. עכשיו, אם תשאל את האדם אם הוא למשל גזען, הוא מוכן להישבע שלו. מה פתאום? יגידו, נחבר אותך למכונת אמת. הוא יגיד, בשמחה, תחברו אותי, תראו שאתם טועים. והוא יעבור את הבדיקה. ישאלו אותו, האם אתה גזען? הוא יגיד, חס וחלילה, לא. והבדיקה תראה שהוא באמת לא גזען, ובמציאות הוא גזען. איך זה יכול להיות? זה בא לו מהתת מודע. בתוך התת מודע שלו יש נתונים שהוא קיבל במהלך התבגרותו בבית ספר, מהמורה, מההורים, מהחבר'ה, מספרים שקרא, מסרטים שראה. זה כל זה שקע אצלו בתת מודע. יש אצלו הרבה הרבה נתונים בתת מודע שהוא אפילו כבר מזמן שכח מהם. זה מופיע זה כל הזמן בתוך התת מודע. אין דבר שנמחק. כל צליל ששמעת בחיים,
כל צפצוף, כל דיבור, כל פעולה, כל תנועה, כל צבע, כל רחוב, כל הליכה ברחוב, של כל הגלגולים שהנשמה שלך עברה מבריאת העולם ועד היום, הכל מוקלט אצלך בנשמה, הכל. איך יודעים את זה? מוצאים את זה בהיפנוזה. זאת אומרת שמאפנטים את האדם, מכניסים אותו, זה נקרא רגרסיה. מחזירים אותו לתקופת ילדותו ולתקופה שלפני שהוא נולד. שהוא היה בגוף אחר, הוא גם מדבר בשפה אחרת, מדבר במפתח אחר. לפעמים גבר מדבר בקול של אישה, בשפה אחרת, אישה מדברת בקול של גבר. דברים מדהימים. רואים שכל דבר קטן שקרה להם אפילו לפני 100 שנה בגלגול הקודם, הכל מוקלט בנשמה, הכל לפי הסדר, לפי תאריכים, לפי שעות, זה מדהים. אז מה רואים מכאן? אתה בכלל לא מודע. אולי בגלגול הקודם שלך בכלל היית גזען. שנית הלבנים, שנית השחורים, אולי היית שחור. אולי היית שחור, אז שנית הלבנים. אולי אתה הפוך עכשיו, עכשיו אתה לבן, אז אולי אתה שונא שחורים. אולי חיית בארצות ערב, אז לא אהבת אירופאים. אולי היית אירופאי, אז לא אהבת ארצות עדות המזרח. זאת אומרת, יש לך השפעות לא רק מהחיים האלה, ממה שלימדו אותך פה. דברים שבחיים הקודמים שלך, אולי בתקופת העבדות, אולי בתקופה שהיה, כל מיני דברים מסוימים בעולם, כל זה משפיע לך על התת מודע ואתה אפילו לא יודע את זה. לכן קורה לפעמים שבא לך בן אדם למשרד, נכנס אליך, מיד אתה מאוהב בו. איך אומרים? ישר בא לך להכין לו קפה, לחבק אותו, אתה מדבר איתו, ישר אתה אומר לו, אתה מוצא חן בעיניים. איך הוא מוצא חן בעיניך? שני משפטים לא דיברת איתו עדיין. ובא איזה אחד, מה זה, איך אומרים, qualified. הוא מלא בכל מיני תוארים והכל, ואתה לא סובל אותו, אתה לא מבין. ואתה לא מבין למה אתה לא סובל אותו. וכל זה, התת מודע שלך משדר לך משהו נגד הבן אדם הזה. אולי עברת טראומה עם מישהו בסוג הזה של בני אדם, בכלל לפני 40 שנה, וזה משפיע עליך. יש אדם אלרגי לשמנים, יש אדם אלרגי לכל מיני דברים מסוימים, הוא לא מבין למה. יכול להיות שהוא בעצמו היה שמן, יכול להיות שהוא מת מרעב, מתת זונה, כל מיני דברים שמשפיעים על האדם. לא סתם כתוב בתורה הזרה. לא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. עכשיו, יש דברים שאדם יכול לעשות עליהם תשובה. למשל, גנבת 100 דולר, איך מתקנים את זה? מחזירים לאדם את 100 דולר, מבקשים ממנו סליחה. אני מאוד מתבייש, מאוד מצטער, בבקשה תסלח לי על עוגמת נפש, הנה הכסף, זה לא יקרה שוב, תודה. בא תפילה, אתה עושה וידוי, חתנו, אבינו, פשענו, גזלנו וכו'. יום כיפור מגיע, הכל מחול, נמחק כאילו לא היה. אין לך בתיקייה שלך בשמיים, זה בכלל לא מופיע יותר. נמחק, דילית. אבל יש דברים שאי אפשר למחוק לעולם מהתיקייה. אפילו שזה דהוי, אבל זה עדיין שם. אתם יודעים איך שבמחשב לפעמים אתה רואה משהו, אתה לוחץ עליו, זה לא קורה כלום, כי הוא דאוי כבר. הוא באמת, הוא לא אקטיב, אבל הוא עדיין שם. אי אפשר להחביא את הבושה הזאת, זה שם, זה מופיע שם, אי אפשר למחוק את זה, אי אפשר. אתה יכול לגרום שזה לא יהיה אקטיבי, אבל אתה לא יכול להוציא את זה משם. אז מה זה? מראות אסורים שאדם ראה בחייו, גמרנו, זה מוקלט. אי אפשר למחוק את זה מהתת מודע. ראית תמונות לא צנועות, אם זה היה שאתה היית ילד, אם זה היה לפני שנה, אם זה אתמול, אם זה בחיים הקודמים שלך, הכל מוקלט ואי אפשר להוציא את זה מהנשמה, שזה מה שאנחנו קוראים תת מודע. אפילו שאתה לפעמים נזכר בזה ואתה מיד מסיח את הדעת ואיזה בושה, מה אני בכלל חושב על זה וכו', אבל זה יישאר שם לנצח נצחים, אי אפשר למחוק את זה. לכן התורה אמרה, חביבי, יש דברים שברגע שאתה עשית אותם, נגמר הסיפור. זהו, זה מוקלט לך בפנים כבר. זה גם ישפיע על קבלת ההחלטות שלך בכל הזמן בחיים. לא סתם שומעים על הרבה בעלי תשובה שממשיכים ליפול בכל מיני עבירות. אתה אומר לעצמך, אני לא מבין, הוא הלך לישיבה, הוא לומד תורה, הוא עושה כל מיני דברים, הוא כבר לא אותו בן אדם, הוא השתנה, הוא כבר לא גס רוח, הוא נדיב. הוא כבר חרוץ, פעם הוא היה עצלן, הוא בן אדם הרבה יותר סימפטי, הוא מתנהג יפה, הוא עבד על המידות, אז איך הוא עדיין נועף? לא מבין איך זה ייתכן. הסיבה לדברים האלה, הם בגלל שהדברים האלה שאנשים עשו בעבר, הם נשארים לו בתוך התת מודע. איך שבא לו הניסיון, מיד השד שחי בתוכו מתעורר לחיים. למה?
הוא לא יכול להוציא אותו משם, זהו. הוא קלט כבר בפנים ונגמר הסיפור. לכן אדם צריך להיות מאוד מאוד זהיר. למשל, אם שמעת משהו בחיים הקודמים, אני יודע מה, איזה מאורה שקרה, אז מה אם זה מוקלט בנשמה? זה לא מפריע, זה לא משפיע לך על החיים. זה לא גורם לך לעשות עבירות. אבל יש דברים שברגע שזה כבר בתוך התת מודע, תמיד בכל רגע נתון זה יכול להתעורר ולהפיל את הבן אדם. לכן התורה אמרה לך, תשמע טוב, שמור על העיניים. הגמרא אומרת, היה אחד צדיק, רב מתיה בן חרש קראו לו. פעם אחת במקרה בטעות הוא נתקל באישה. עכשיו, אנשים של אז בזמנו, איך אומרים, הרבניות של היום לא מתקרבות אליהם. מבחינת צניעות, איך הייתה אישה לבושה לפני 2000 שנה, כן? לא צריך לספר לכם מה היה בעולם, מבחינת קדושה וצניעות. אז הוא נתקל באישה, מן הסתם היא הייתה מכוסה מכף רגל ועד ראש. אבל נתקל באישה, כל כך כאב לו, כי הוא שמר כל כך עד אותו רגע את העיניים, שלקח סכין, חימם את הסכין, ושרף את העיניים שלו, שלא אוכל יותר לראות. אמר, אם אני נכשלתי בכזה כישלון, עדיף לי להיות עיוור כל החיים, שזה לא יקרה שוב. השטן נבהל. השטן השתגע. אומר, מה זה? מה קרה לו זה? אנשים עושים עבירות, מצטערים, בוכים, מבקשים סליחה, עושים תשובה, נגמר. מה? עכשיו הלכת, עיוורת את עצמך, זה פעולה דרסטית, קיצונית. אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, למלאך רפאל, לך תרפא אותו. תמתי הזה, תגיד לו שאין סיבה שיהיה עיוור. כתוב שאדם צריך לכבוש את יצרו, לא לעקור את יצרו. אדם שיש לו יצרים, אם אתה עוקר את היצרים, אדם שיש לו יצרים להריות, הולך מסרס את עצמו. אומר לרופא, תסרס אותי. תסרס אותי, אני בחיים לא אעשה עבירות. לא נשים, לא כלום. אין יצר הרע לדבר הזה. מה אכפת לי? אמנם הבן אדם מוציא מעצמו חלק מהדברים של החיים, אבל אין לו יותר את הניסיון הזה, הוא כבר לא ייקשל יותר, כי הוא לא מסוגל מבחינה פיזית. נגמר. זה עבירה, זה לא מצווה. אדם שעושה כזה דבר, כשבחו יגיד לו, אני שמתי לך בעולם עם הניסיון הזה, עם היצרים האלה, ואתה הלכת והכרת אותם, אז מה עשינו בזה? זה כמו אדם שלהבדיל מתאבד. אומרים לו, למה התאבדת? לא רציתי לעבור עוד 40-50 שנה עם הניסיונות שיש היום בעולם. אז הקדוש ברוך הוא יענה לו, אז אם ככה, אם אני הייתי סובר כמוך, אז לא הייתי מביא אותך לעולם. משמע מזה שהבאתי אותך לעולם, שיש תיקון בדבר. שרציתי אותך בעולם המזוהם, בדור הזה שאנשים לא מתלבשים, וכל מילה שנייה זה שקר ורמאות ופוליטיקה, ומה יוצא לי מזה, ואנשים צבועים ומעמידים פנים, וכל מה שקורה היום. פה רציתי אותך בתיקון, פה, עם בחורות לא צנועות מסביב, ככה העולם. אחרת לא הייתי שולח אותך לפה. אם לא היה לך את התיקון הזה, אז לא היית צריך לבוא לעולם בדור הזה. אם אני שמתי אותך פה, משמע יש לדבר תועלת שתעמוד בניסיון. אז מה אתה מתאבד? לכן מי שמתאבד דרך אגב, דנים אותו בשריים כרוצח. הוא יבוא ויגיד, רגע, אל תגזימו, בבקשה. אתם יכולים לחוס עליי שהתאבדתי, אני מבין. אפילו לתת לי עונש, גם זה אני עוד יכול להבין. אבל לדון אותי כרוצח, אני יתוש לא רצחתי בחיים. יתוש לא הרקתי. מה זאת אומרת דנים אותי כרוצח? רצחת את עצמך. החיים שלך הם לא ברשותך, דרך אגב, שתדעו את זה. החיים של האדם הם לא ברשותו. אתה לא בעל הבית על החיים שלך. תדעו את זה, הרבה לא יודעים את זה. אם אתה היית בעל הבית, מה ששלך שלך, אף אחד לא יכול להגיד לך מה לעשות בזה. אני יכול לעשות בזה מה שאני רוצה. אני אשים את זה פה, אני שם את זה פה, אני שם את זה שם, שם את זה שם, נותן את זה למישהו מתנה, זה הכל תלוי בי, זה שלי. מה שלא שלי, אין לי על זה זכויות. לא יכול להחליט מה לעשות בכסף שלו, או בבית שלו, או במכונית שלו, כן? זאת אומרת, החיים הם לא ברשותך, לכן אין לך רשות להחליט מה יהיה איתם. אתה צריך להשתדל לחיות בכל הכוח. לא לוותר, לא להתייאש. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, שיחיה בהם ולא ימות בהם, חז"ל אומרים. אסור למות אפילו עבור מצוות, מלבד 3 מצוות שהן יוצאות מן הכלל. מה הם 3 המצוות? אם אומרים לך תהרוג מישהו אחר, אם לא נהרוג אותך, אסור לך להרוג אותו. אתה צריך להגיד שמה ולהרג. אם אומרים לך תשתחווה לפסל, תשתחווה ליושקה, תשתחווה לבודה, שתחווה לכל השטויות שיש בעולם האלה של העבודה זרה, עובדי אלילים, בהודו, נפל וכל המקומות האלו. אומרים לך תשתחווה,
אם לא נהרוג אותך, אסור להשתחוות. מרדכי לא השתחווה לאמן, כי היה לו צלם, היה לו שרשרת עם צלם פה על הצוואר, מרדכי לא הסכים להשתחוות לו. אפילו שידע שיהרגו אותו על זה, הוא לקח את זה בחשבון. אמר, יהרגו, יהרגו, אני להשתחוות לא משתחווה. בכל אופן, והדבר השלישי זה גילוי עריות. אומרים לך לעשות עבירה של גילוי עריות, אסור לך להסכים. אלא מה? אתה צריך למות, יהרג ולא יעבור. כל שאר העבירות בתורה, יעבור ולא יהרג. אפילו חילול שבת, שזו עבירה הכי חמורה שיש, עדיין הקדוש ברוך הוא אמר, אם שמים לך אקדח בראש ומאיימים על חייך, אני מרשה לך לחלל את השבת. אבל שלושת העבירות שמנינו, אין עליהם רשות. בכל אופן, אנחנו רואים פה דבר מאוד מעניין. אנחנו רואים שמה שאנשים דנים היום בעולם, מי נחשב בן אדם קדוש, טעות חמורה בידם. יש למשל הרבה אנשים אומרים, הוא לא רב זה. למה? אין לו זקן ארוך. עכשיו נגיד שיש איזה בור ועם הארץ שבא לישיבה, שלושה חודשים חזר בתשובה, הרבה מהם גדלים זקן ארוך. אפילו פאות ככה וכבר שם כובע בשבת או בכל יום, הוא כבר נראה גדול הדור עם המראה שלו. עכשיו אתה בא, אתה מסתכל עליו, אתה רואה שאפילו איך ליטול ידיים הוא לא יודע. שלא לדבר על איך פותחים גמרה, הוא עוד לא יודע, הוא לא בטוח באיזה צד זה רשי או באיזה צד זה תוספות. סוגיה אחת נורמלית בגמרא עוד לא זכה להבין. ולעומת זאת, יש לידו איזה, נגיד רב, 60 שנה לומד תורה, אבל אין לו זקן, מסיבות כלשהם. מה הסיבות, דרך אגב, שלאדם חרדי אין זקן? הרי כולם מבינים שבזוהר, במיוחד המקובלים מקפידים על זה מאוד, וגם הרבה מן החסידים שהם הולכים הרבה אחרי, לפי הזוהר ולפי הקבלה, בהלכה אין שום חיוב שלאדם יהיה זקן, שום חיוב. אבל לפי חסידות וקבלה, זה דבר חשוב מאוד, הם שמים על זה דגש מאוד מאוד גדול. עד כדי כך שיש לך כאלה שהם יסכימו לעשות איסור מן התורה ולא לקצץ את הזקן שלהם, עד כדי כך. שזה טעות חמורה, כי זה לקצץ זקן זה לא איסור מן הדין בכלל. אבל לעשות עבירה מהתורה זה איסור נגד בורא עולם. אבל מבחינתם הזקן זה יארג ולא יעבור. שום פנים ואופן הם לא מסכימים לגעת בו. למה? כי אמרתי לכם, הם מושפעים מאוד מלימוד הקבלה, שבקבלה אומרים שהזקן זה צינורות השפע. זה גורם לאדם, זה פותח לו את צינורות השפע, את המוח, את החוכמה. זה גם מידת הרחמים, שער למעלה, אדם שיש לו בלורית ושער ארוך לגבר, זה דינים, זה מביא על האדם אסונות. כתוב המתגאה בבלוריתו, מביא אסונות על ישראל. למה זה כל כך חמור? כי הקדוש ברוך הוא אומר לך, אני שמתי לך נשמה אלוקית בתוך המוח, שהיא חלק אלוה ממעל, בתוך הראש. במקום לעבוד על הנשמה הזאת, לפתח, לקדש אותה וכו', מה אתה עושה? מתגאה בסערות האלה שיוצאות לך מסביב, בזבל. מה אתה מתגאה בזה, בדברים שאין להם משמעות בכלל? אבל לעומת זאת, הזקן זה הפוך. זה הפוך, זה לא דינים. זה מביא על האדם רחמים, זה פותח לו את צינורות השפע. זאת אומרת, רב ודאי לא יכול לבוא לו מזה. אם ככה, אם זה כזה דבר טוב, אפילו שזה לא חיוב מן הדין. קודם כל, איך יודעים שזה לא חיוב מן הדין? אולי אני ממציא. שאלו, מאיפה אני יודע שזה לא חיוב מן הדין? התשובה, אם זה היה חיוב לכל גבר יהודי שיהיה לו זקן ארוך, בתורה לא היה כתוב שאסור להשחית את הזקן עם תער. אלא בכלל לא לגעת בזקן. התורה הייתה אומרת, לא תיגע ולא תקצץ את זקנך, בכלל. כמו שכתוב בהרבה מקומות אחרים. לא היה כתוב, לא תשחית את פאת זקנך, שמסבירה התורה שבעל פה מה הפירוש, יש חמש נקודות בזקן, שניים פה כאן בפאות, בעצמות הצדדיים, שניים בעצמות הלסת פה, בסוף איפה שהלסת נגמרת, ואחד פה באמצע, חמש נקודות, שמי שמתגלח בתער, בסכין גילוח, כל גילוח כזה שהוא מעביר את התער על החמש נקודות האלו, הוא עובר חמישה איסורים מהתורה. כל אחד זה איסור בפני עצמו. זאת אומרת, הוא העביר את הסכין כאן, אבל עוד לא הגיע לנקודה האמצעית פה. הוא רק העביר פה, הוא כבר עבר איסור אחד מהתורה.
הוריד את הסכין, הגיע לכאן, איסור שני. איסור שני, שלישי, רביעי, חמישי. הבנתם? זאת אומרת, אם התגלח רק צד אחד, הוא עבר רק שניים. התגלח צד שני, עוד שניים. התגלח כאן בסנטר, זה כבר חמש. שומעים? עכשיו יש הרבה כאלה, עוד לא גמרו להתגלח פה, כבר גדל להם צד שני. התגלחו שם, כבר גדל להם צד ראשון, זאת אומרת, פעמיים ביום הם מתגלחים. יש אנשים סעירים, גודל להם מהר הזקן. אז ממילא הם כל יום מתגלחים, במיוחד בצבא, או אני יודע, באיזה משרד מכובד, אז דורשים ממנו להתגלח, הוא מתגלח בתר, הוא כבר עשה מיליון איסורים רק על הזקן. אז התורה לא אמרה שאסור לקצץ את הזקן. אם זה היה רצון השם, אז היה אומר, אסור לקצץ את הזקן, נגמר, זהו. אף אחד לא היה מעיז לגעת בזקן. אנשים היו מתביישים, מי היה מעיז? אבל זה לא מה שכתוב. בתורה כתוב שאסור לקצץ את השורשים של הזקן עם תער. משמע, אם אדם שם קרם, יש קרם כזה שממיס את השערות, הוא לא עבר שום איסור. אם אדם מתגלח במכונת תספורת, טרימר כזה, לא עבר איסור. אם אדם גזר במספריים, לא עבר איסור. חתך בתער, עבר חמישה איסורים. ויש מכונות גילוח כשרות, ויש כאלה שאינם כשרות. כל מכונת גילוח שזה טכנולוגיה ליפט אנד קאט, מה זה ליפט אנד קאט? ליפט זה להרים או למשוך, קאט זה חותך. קודם כל זה, יש לו מין כזה צוות כזה, תוך כדי הסיבוב הוא מושך את השערה קצת, ואז הסכין חותכת את השורש. זה הטכנולוגיה הזאת היא לא טובה, בגלל ששנייה לפני שהשערה נחתכת, השורש קצת נשלף החוצה. בכוונה עשו את זה כדי שיהיה לגבר פנים של אישה. הרי כולם מתרברבים שהגילוח אצלנו הוא הכי חלק שיש. אבל גילוח יותר מדי חלק, עוברים פה איסורים מן התורה, זה לא צחוק. לכן אם המכונת גילוח היא טכנולוגיה שאינה ליפט אנד קאט, יכול להיות שהיא קשרה, אבל אם ליפט אנד קאט זה ודאי לא טוב. אז על מה סומכים במכונות אחרות? הרי הם גם כן מגלחות טוב. סומכים על המכסה. המכסה הזה יש לו איזה 2-3 מילימטר עובי. שזה בערך העובי של השורש, של השערה. אם תולשים שערה, רואים את הקצה הלבן שלה בקצה, היא לא יותר משלושה מילימטר. שלושה מילימטר. והשלושה מילימטר האלה, זה בערך העובי של המכסה של המכונת גילוח. בין הלהבים שמסתובבים, עד שזה מגיע לשערה, אם אתה לא לוחץ יותר מדי חזק, זה אף פעם לא יגיע לשורש. הרי אלה הרבה דתיים מתגלחים בזה. אז הנה לנו, קיבלנו שיעור קצר בענייני זקן. שומעים? אז עכשיו יש אנשים ששופטים אותך לפי זקן. יש לך זקן, אתה קדוש. אין לך זקן, אתה לא קדוש. מה הראיה שזה טעות? שמשון הגיבור משבט דן נולד למנוח ולצללפונית. צללפונית זה הייתה אמא שלו. יום אחד היא הייתה לבד בבית, בא למלאך. מלאך השם. בהתחלה היא לא ידעה שזה מלאך, כי מלאך בא בתחפושת של אדם. כמו באברהם אבינו, באו לו מלאכים בתחפושת של ערבים, כמו עם לוט. בתחפושת של אנשים, אליהו הנביא בא בתחפושת של בן אדם, כל פעם בצורה אחרת. זאת אומרת, יש מציאות שמלאכים יבואו בצורה של בן אדם וידברו איתך ולא תדע שזה מלאכים. אברהם לא ידע שזה מלאכים. רץ, שחט להם זה, מה אתה שוחט למלאכים פרות ועושה להם ארוחה? מלאך אוכל? הם עשו את עצמם כאילו אוכלים, מחלים את האוכל. אבל מלאך אין לו קיבה, הוא לא צריך אוכל, הוא מלאך הוא דבר רוחני. שומעים? אז ממילא אנחנו רואים שהיא ראתה את המהלך הזה, היא חשבה שזה אדם. הוא אמר לה, בעוד שנה יהיה לך בן. היא הייתה הכרה. ואחר כך שאבא שלה, שבעלה חזר, מנוח, הגמרא אומרת, מנוח עם הארץ היה. כי בכתוב שהוא הלך אחרי אשתו, שאשתו הייתה הולכת, הוא הלך אחריה, ואדם אסור לו שילך אפילו אחרי אשתו בשוק. אפילו אחרי אשתו, כי זה מראית עין. מה, אשתו מותר לו להביט באשתו. אדם יכול להביט באשתו. בבית, במקומות שהם לבד, בית מלון, לא יודע איפה, איפה שהיו, כל מקום שהם לבד, מותר להם לנקוט פעולות של חיבה ביניהם, רק לא בפרסיה, לא בפומבי. לא ליד הילדים ולא ליד אנשים זרים. לא בקולנוע, שקולנוע בכלל אסור לדרוך שם, כן? אבל לא במקומות ציבוריים. רוצה לנשק את אשתך? יש לך בית בשביל זה, לכל דבר יש את הזמן שלו. בבית מצווה, מצווה ייחוד אדם עם אשתו בזמן שהיא לא נידה, שהיא מותרת לך, אין מצווה יותר גדולה מזאת. והקדוש ברוך הוא שמח בזה. עובדה שהקדוש ברוך הוא הסכים למחות את שמו על שלום בית, שיהיה חיבה בין בעל ואשתו.
עד כדי כך שזה איסור חמור למחוק את שם השם. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, ימחקו את שמי, העיקר שיש שלום בית בין בעל ואשתו. ואחד המצוות שכתוב שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא, זה העושה שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. בתנאי שהם שומרים נידה. אם אינם שומרים טהרת משפחה, אין מצווה לעשות ביניהם שלום, אלא להפך, להפריד ביניהם זה מצווה. כי כל רגע שהם חיים ביחד ונוגעים אחד בשני ועושים יחסי אישות וכו', הם עוברים איסורי קראת שהם ישלמו על זה מחיר שאי אפשר לתאר במילים. העונש על זה הוא כל כך חמור, על אדם שחי עם אשתו בלי טהרת משפחה, על כל פעם שהוא איתה איזה איסורים חמורים אלה, שלכן מי שאוהב אותו יפריד ביניהם, לטובתו. לא שיש לך אינטרס להפריד ביניהם, מה זה עניינך מה הם עושים? שחתנו, שיהיו ביחד, מה זה ענייני? אלא כיוון שאני אוהב אותך, אחי היקר, ואני יודע שאתה לא מוכן לחיות על פי התורה, ואתה עושה איסורי קראת אתה ואשתך, כל פעם שאני מנעתי ממכם להיות ביחד, בעצם הצלתי אתכם. אתם עוד תודו לי על זה בגדול. רק הוא לא מבין, הוא יכעס. מה אתה מסכסך ביני לבינה? למשל, אני פעם היה לי מקרה, שהלכתי לשיעור, זה היה בלונג איילן, ובסוף השיעור, היה שם המון אנשים, ובסוף השיעור, זה היה באנגלית, באה לי איזה אחת, ככה אולי איזה 1.90 מטר גובה, ישר ראיתי שהיא איזה שחקנית קולנוע או איזה דוגמנית, כולה בדמעות, בוכה. אז אמרתי, מה קרה? אז היא אמרה שהיא מאוד עכשיו התרגשה מהשיעור והיא חייבת לדבר איתי. טוב, יש אנשים שברגע שנפתח להם הלב, הם ישר רצים לרב, יפתוח את הלב, תעזור לי, תגיד לי, טוב, נפתח לה הלב. נו, מה קרה? היא סיפרה שהיא הייתה אשתו של מנכ״ל חברה, יש איזו חברה מאוד מפורסמת בעולם, שמייצרת מקררים ומכונות כביסה וכל מיני מכשירים חשמליים במיליארדים. ובעלה הקודם היה בעל הבית של החברה הזאת. והיה לה בית של 20 מיליון דולר בגרייטנק שם על המים. ויום אחד בעלה נודע לו שהיא משתמשת בקוקאין, והוא זרק אותה, נתן לה דירה יוקרתית ותקציב, וגירש אותה ולקח לה את הילדים. ואומנם יש לה הרבה כסף לאישה הזאת, אבל מאז היא אין לה חיים, היא לא יכולה לראות את הילדים שלה חוץ משעה בשבוע בימי ראשון, זהו. אתם יודעים, אנשים שיש להם מיליארדים, לצערנו הרב, בעל המאה הוא בעל הדעה. אם צריך לקנות את השופט, הם גם קונים את השופט, לצערנו הרב. ככה זה העולם. ממילא היה לו את הכוח לנשל אותה. טוב, אז האישה הזאת, מרוב הצרה שלה, פתאום התחילה להתעניין קצת בדת. אז באותו השיעור הזה שהיא באה, זה מסתבר שזה היה השיעור הראשון שהיא באה. שמעה איזה דיסק פה, ושמעה, התחילה לשמוע עוד הרצאות. שמעה שאני מדבר לא רחוק מאיפה שהיא גרה, אני דיברתי לך 10 דקות מאיפה שהיא גרה, החליטה לבוא להרצאה בשידור ישיר. אז אחרי ההרצאה דיברנו, התברר שלא היה לה אפילו מזוזות בבית, טוב, שלחתי לה מזוזות, התחילה להתחזק. אבל אתם יודעים, רק להתחיל להעיר בן אדם שהתחזק זה לא מספיק, צריך לקשר אותו למסגרת. אם הוא לא מקושר למסגרת, הוא נופל. לא, עברה איזו תקופה, היא נעלמה. יום אחד עם תלפנת, יש לי חבר, אני רוצה להביא אותו, שתכיר אותו, תגיד לי אם הוא טוב בשבילי או לא. אמרתי, מה כבר יכול רע לבוא מזה? בואו נראה מזה, אולי אני אשפיע עליהם שישמרו שבת לפחות, טהרת משפחה, בואו נראה מזה, תביאי אותו. אמרתי לה, איפה אני מדבר במחר מחרתיים? באמת הביאה אותו, מה אני רואה? איטלקי גוי. תראו איזה תמימות יש לבורים והמאה ארצות, שהם לא יודעים תורה, לא יודעים כלום. למי מביאה איטלקי גוי שיבדוק אם הוא טוב בשבילה? לרב. הבנתם? תראו, ועכשיו אתה רואה שזה בתמימות. זה לא שהיא חלילה באה להתגרות, כן. עכשיו אני בתור אדם שמחויב לשמור את חוקי התורה, במיוחד בתור איש ציבור. מה עליי לעשות בזמן שקורה כזה דבר? לא רק אני, כל יהודי. מה עכשיו התורה אומרת במצב כזה לעשות? איזה דין חל עליי באותה שנייה שהביאה לי את האיטלקי הזה? לשלוח אותה הביתה, מה?
מה יעזור? שלח אותה הביתה, תחזור לגוי. לגייר אותו? לא, מה זה פה? בית חרושת? כל אחד שמתאהב באיזה מישהו, מגיירים אותו? מה זה פה? זה נקרא גיור לשם אישות. אני צריך להגיד לה שהגוי הזה אסור לה להיות איתו, אבל אני כבר רואה אותה ככה פרפרים בדמיונות שלה. אז היה לי כמה דקות לדבר עם הגוי הזה. אני שכנעתי את הגוי לעזוב אותה. שכנעתי את הגוי לעזוב אותה. אמרתי לו משהו שבעצם לא השארתי לו ברירה. ידעתי שאחרי זה הוא בחיים לא התחתן איתה. אין טעם להגיד את זה ליד המצלמה, אבל אמרתי לו משהו שידעתי שמחר היא כבר תתקשר לקלל אותי. וככה היה. עכשיו, היא חושבת שאני בגדתי בה. היא לא יודעת שאני הצלתי אותה מאלפי שנה של ייסורים בעולם הבא. מה אתם חושבים, זה צחוק? שבת ישראל תלך עם הראל? התורה מלאה בדוגמאות נוראיות על הדברים האלה. תראו כמה שמשון סבל. ושמשון, לפי רוב הדעות, גייר את דלילה. שמשון גייר אותה. התגיירה. לא שהלך איתה בתור גויה. ואף על פי כן זה הביא לסוף שלו, למפלה שלו. יש אומרים שאפילו בעולם הבא הוא איבד. שכתוב תמות נפשים פלישתים, שלא הגוף שלי ימות. הנפש שלי תמות כמו שהנפש שלהם הולכת למקום לא עלינו, של העובדי אלילים האלה, ככה גם אני, זה הסוף שלי. תעמות נפשים פלישתים, עד כדי כך. ויש אומרים לא, הכוונה הוא התכוון לה, שאני, בזמן שאני מת, אני אהיה מוקף בגופות של כל העובדי אלילים רשעים האלו, שהוא הפיל הרי את האצטדיון עליהם. 3,000 פלישתים נפלו ומתו, כן. אם פעם ישאלו אותך מתי היה אסון האצטדיון הראשון בהיסטוריה, זה לא היה בוומבלי, עם ליברפול שמתו 80 אנגלים שם, שיקורים. שהשתוללו וקרס היציע, אם אתם זוכרים את זה. 80 או יותר מתו. זה קרה המון פעמים באצטדיונים, שקרס ומתו אנשים. אבל הפעם הראשונה שזה קרה, זה היה שמשון שהפיל את העמודים, וכל האצטדיון קרס על הפלישתים שהיו צוחקים עליו אחרי שעברו אותו, שרפו לו את העיניים וכו'. טוב, אז הנה הקדוש ברוך הוא קישר אותנו, שרפו לשמשון את העיניים, זה מחזיר אותנו למתיה בן חרש, שכחתם ממנו כבר, ששרפו לו את העיניים. ראית איך הקדוש ברוך הוא מזכיר לך איפה שכחת? אז הגענו למתיה בן חרש, אם אתם זוכרים, ואמרנו שהוא ראה אישה ושרף מיד את העיניים. הקדוש ברוך הוא שלח לו את המלאך רפאל, ואמר לו, השם שלח אותי לרפות אותך. אמר לו, מתיה בן חרש, אני לא מעוניין. אומר, אני רק מעוניין אם השם מבטיח לי שלעולם אני לא אקשל בלראות אישה. אם הוא מבטיח לי, אני מוכן. אם לא, אני מעדיף להיות עיוור. רמה של יראת שמיים שהיא נדירה, כן. ואחרי שקיבל הבטחה, הוא הסכים. וריפא אותו המלאך רפאל. עכשיו, התחלתי לספר על אמא של שמשון, למה נזכרתי עכשיו בשמשון פתאום? התשובה היא, כי כשהבעלה מנוח באה, היא אומרת, היה כאן איש האלוקים. אז הגמרא אומרת, מניין לה היה שזה איש האלוקים? מה? איך היא ידעה שזה איש האלוקים? שבא אמר לה עוד שנה יהיה לך בן. דיבר איתה. איך היא ידעה שזה איש האלוקים? אומר החכם הגדול רב בן ציון אבא שאול זצ"ל, זכר צדיק וקדוש לברכה, הוא אמר, מכאן ראיה שהמראה החיצוני זה כלום. יש הרבה ראיות בתנ״ך, אבל זה עוד מקום שאפשר להוכיח משם. איך הרב בן ציון למד מהגמרא הזאת שהמראה החיצוני של האדם לא נחשב כלום? כי אם זה היה נחשב, הגמרא לא הייתה שואלת מניין לצללפונית שהאיש היה איש האלוקים. מה זאת אומרת? היה לו זקן ארוך, היה לו תרבוש, ורואים עליו שהוא איש האלוקים. מה, היה צדיק, מה? היה לו זקן, איך הוא לא יהיה צדיק? מזה שהגמרא בכלל לא שאלה, הגמרא אומרת, איך היא ידעה שהוא איש האלוקים? הגמרא לא הבינה, מאיפה לה לדעת? מה זה מאיפה לה? היה לו זקן, היא ידעה, מה אתה שואל קושיות? הרבה באים אליי, היה פה איזה בבא אחד ממשפחת כך וכך, אתה יודע איזה צדיק. אז אני אומר לו, איך אתה יודע שהוא היה צדיק? מה?
היה לו כזה זקן, אני אומר לו, אז מה, אלה העובדי הסיקים בהודו, גם יש להם תרבושים וסקנים. והם רבים מכות, מי ישתה את השתן של הפרה לארוחת בוקר עם הקורנפלקס. אז גם הם קדושים? לא, נורא ביי, אל תגזים, מה אתה משווה אותם אליו, איזה השוואה, נו מה. אני אומר, חלילה, לא משווה, אני רק רוצה ללמד אותך יסוד. מאיפה אתה יודע שהוא הקדוש, היה הבבא הזה? היה לו כזו גלימה, או גלימה, איך קוראים לו? סופרמן גם יש לו גלימה. אז הוא לא יודע כבר מה להגיד לי פתאום. הוא פתאום מתחיל לחשוב, אומר, באמת, באמת, איך אני הגעתי למסקנה שהוא קדוש? השמש החזיק לו את היד. גם יסין היה שמש שדוחף לו את הכיסא גלגלים ומחזיק לו את היד. אז מה, אז רגע, הוא חושב, חושב, אז מה באמת עושה אותו קדוש את אותו אחד? הוא אמר כמה פסוקים. כל ילד בכיתה בן 5, בכיתה בגנון, אומר פסוקים, אז מה? אז מה באמת עשה אותו קדוש? זה הבעיה של רוב העם, שופטים אותך לפי איך שאתה נראה. אבל זה לא ככה בתורה. כשבחור אמר לשמואל הנביא, כשהוא בא למשוך את דוד המלך למלך והביא שמן המשחה בתוך הקרן, הוא ראה שישה בנים של דישי עומדים ככה, כולם נבונים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם יודעים את התורה. אמר, אולי זה זה, לא, אולי זה זה, לא נשפח, אולי זה זה, לא נשפח. אומר לו, לאיש הער, יש לך אולי איזה בן עוד, עוד אחד? אומר לו, לא, יש אחד, זה לא, זה בטוח לא הוא. הוא בכלל חשד שהוא ממזר. אומרים לו, אין כזה דבר, אומר לו שמואל. כשברוך הוא אמר לי, פה יש את המלך החדש שיחליף את שאול המלך. אם היה אומר לי מישהו אחר, הייתי דואג, אבל השם אמר לי, חייב שזה הוא, תביא אותו. איך שדוד נכנס, רואה צון, ואף פץ עליו השמן נגד חוקי הגרביטציה, הוא לא היה צריך להרים את היד בכלל לנביא, קפץ עליו השמן. ואז הקשבח הוא אמר לשמואל יסוד שרוב האנשים מזמן כבר שכחו, אבל זה פסוק בתנך. מה אמר לו? האדם יראה אל העיניים והשם יראה אל הלב. אתה רק יכול לראות מבחוץ, איזה פנים צדיקות, איזה אדם נחמד. בטוח שיש גם גרמנים שלפני שהתגייסו לאס-אס גם אמרו עליהם שהם אנשים אגונים ונחמדים ומנומסים. ואז הם היו מפלצות הכי גדולות בהיסטוריה. זאת אומרת, החיצוניות היא לא מעידה. למרות שבאמת יש סימנים איך האדם הולך, איך הוא אוכל, איך הוא מדבר, איך הוא מזיז את עצמו, שיכולים ללמוד עליו משפת הגוף שלו המון על האישיות שלו. זה כן, זה מדע מדויק. זאת אומרת, ההתנהגות של האדם במצבים מסוימים מעידה עליו מי הוא. איך הוא הולך, איך הוא פותח את הידיים, איך הוא פותח את הרגליים, איך הוא עומד. צורה, כל מיני דברים בגוף שלו מעידים עליו אם זה אדם בצד החיובי של העולם או בצד השלילי. אפילו לפני שדיבר. רק מההליכה אתה כבר יכול לדעת המון על אדם. יש לי הרצאות שלמות על זה, על שפת הגוף, אתם יכולים לעיין ולראות את זה. באופן כללי, כל הרצאה שלי שאתם רוצים לחפש, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס אצלי באתר, divineinformation.com, יש שם תיבת חיפוש, search, סימן כזה, של סימן שאלה. אתה מכניס שם מילה שקשורה לנושא, גאווה, תכניס גאווה, יצאו לך כמה הרצאות על גאווה, תכניס שלום בית, יצאו לך כמה הרצאות על שלום בית. קח איזה מילה הגיונית שאתה רוצה לשמוע על הנושא הזה, בדרך כלל אנחנו קוראים להרצאות לפי הנושא, כן? אז אתה תמצא את זה. נישואי תערובת, תשים. יצא לך הרצאה, נישואי תערובת. פרשות, פרשת בראשית, פרשת עקב, פרשת אמור. זאת אומרת, כל הנושאים כמעט בחיפוש אתה בשנייה מוצא. ולא רק אחד, אתה יכול למצוא 4, 5, 6 הרצאות על עניין אחד. אמונה, יוצא לך המון הרצאות. ביטחון בהשם. ככה אתה יכול, בכל נושא ונושא שאתה כרגע רוצה ללמוד עליו, אתה יכול לקבל את הנושאים. בלי לחפש עכשיו לעבור על, על, על אלפי הרצאות ולחפש שם שם. בשנייה זה יוצא לך. ככה אני בעצמי מוצא. שאני רוצה לשלוח לאנשים הרצאה שיראו אותה, במקום לבזבז 20 דקות לחפש אותה ברשימה, אני רק מכניס את השם ואני מוציא את זה. טוב, נחזור לעניין. אז מזה שהמלאך, שהגמרה שאלה איך היא ידעה שהוא קדוש, משמע לגמרה היה ברור שהזקן לא מעיד שהוא קדוש. במיוחד אז שלכולם היה זקן, עוד לא היה ג'ילט אז. אז כולם היה להם זקן, והרוצחים הכי גדולים היה להם זקן, כמו היום. בן לדן, אל-קאידה, אייסיס, דאש, כולם יש להם זקנים, אז מה זה אומר?
באמת, אל תתפעל יותר מדי מהדברים האלה. טוב, עכשיו אני שאלתי קודם, מה הסיבה שהאדם לא רוצה זקן? מה הסיבה? א', שלום בית, אשתו לפעמים לא אוהבת, גרד, לא נוח. יש נשים עדינות, לא אוהבות. עניין של טעם וריח, עניין חיצוני, גרידה. לא אוהבת. יש לפעמים סיבה שהאדם הזה חי במקום של גויים, יש שם מוסלמים, לא יודע, צרפת, כל מיני מקומות של אנטישמים. הוא גם ככה הולך עם כובע בייסבול כזה, כי הוא פוחד שידעו שהוא יהודי איפה שהוא עובד שם, שלא ירצחו אותו. איסטנבול, כל המקומות האלה שהייתי, יש מקומות, אני לא יכול ללכת לשם עם כיפה. ממש סכנה שם. אז אתה בא עם כזה כובע, כדי שלא ידעו מי אתה, אז לא רוצה לחפש תשומת לב. פציציות בפנים, כובע כזה שאף אחד לא ידע. אתה הולך שם, אף אחד לא יודע. מה קורה אם יש לך זקן ארוך? מה קורה אם יש לך זקן ארוך? מיד הם מבינים, הגויים, מי שיש לו כזה זקן ארוך, סימן שהוא דתי באיזושהי דת. או יווני אורתודוקסי, או נוצרי באיזה כנסייה, או איזה נזיר בודהיסטי, לא יודע מה. מיד מתחילים לגשש. Where you from? מאיפה אתה? מה אתה? מה הדת שלך? אתה כבר לא יכול להחביא. גם שומעים פתאום, מתחילים להבין עליך. זה כבר סוכן. אז ממילא יהיה לו זקן ארוך, הוא מכשיט את עצמו, אז הוא לא רוצה. זה אפשרות שנייה. מה האפשרות שלישית? הוא מחפש שידוך, ואין לו אמונה חזקה גדולה בקדוש ברוך הוא שהשידוך זה גזרה משמיים. הוא חושב שכמה שהוא יהיה יותר יפה, יהיה לו יותר קל למצוא בחורה יפה כמו שהוא מחפש. אז ממילא הוא חושב שהוא יותר יפה בלי זקן. ואז הוא אומר, תראה, יש לי איזה ידיד אחד, הוא אומר, תראה, רק אני מגיע, עומר, אני נראה כמו מחבל. כל כך הוא סובל מהזקן, שהוא כבר מחכה ליום שישי לסמוך על היתר הזה שיתגלח לכבוד שבת. עד כדי כך הוא סובל מזה. זה מצייר אותו, הוא לא יוצא לשידוכים בזמן הזה. למה זה? בגלל שהוא חושב שעם הזקן הוא מינימום ערפת. ככה הוא אומר במילים האלה. אז הוא אומר לאחד כזה, הסיבה שהוא לא רוצה זה מבחינת אסתטי. יש כאלה, הסיבה לזה בגלל שהם עובדים עם חילונים. חילוני בארץ שטפו לו כבר 20 שנה את המוח בתקשורת ובעיתונים בלי סוף נגד החרדים, חרדים, חרדים, נכנס לו כבר פחד מהחרדים, הפכו לו את החרדים למינימום מחבלים שיעים מהחמאס. שומעים? אז ממילא, אם הוא בא לו כבר לחילוני ורוצה לפתח איתו שיחה, איך שהוא רואה זקן ארוך, הוא כבר פוסל אותו מראש, הוא לא רוצה אפילו להקשיב לו, הוא רותם את עצמו. אפילו שזה אדם מבריק ודברי חוכמה, מרוב המקרים הוא כבר רתם את עצמו, אין על מה לדבר, זה סתם, כמעט הכל זה בזבוז זמן. למשל, אני, כבר אמרו לי אולי 200 פעם ב-20 שנה האחרונות, בסוף הרצאה, דתי כמוך לא אכפת לי להיות. אז אני אמרתי, מה זאת אומרת דתי כמוני? מה זה דתי כמוך, דתי כמוך? זה יש דת וזה חותם חוקים לכולם. לא קישרתי בשנייה הראשונה. הוא אומר, אתה יודע, ככה, לבוש יפה, עניבה, בלי זקן ארוך, וזה אני לא אכפת לי להיות. אבל כמו ההוא, מצביע לי על איזה חרדי עם כובע שחור וזקן, הוא חס וחלילה. רואים מכאן שתמונה אחת שווה 1,000 מילים. מי שהתעסק איתם בקירוב, לפעמים יש להם מין סטיגמה שהם פוחלים רק לא להיראות ככה. ואלה אתה כבר פותח בפיגור. אלא אם כן, הוא כבר מכיר אותך הרבה הרבה זמן, והוא כבר התרגל אליך, אז הוא מוכן לקבל ממך מוסר ותוכחה וכו'. ברוב המקרים, הוא לא מסכים לדבר איתך בכלל. אני אתן לכם דוגמה. כשאני הוצאתי את הסרט הראשון בהיסטוריה של עם ישראל להחזרה בתשובה, זה היה נקרא אינפורמציה אלוקית. לפני 17-18 שנה עבר מאז. אף אחד עדיין לא הוציא וידאו להחזרה בתשובה, היה רק על אותו טאפ. בערך תוך שנה מהרגע שהוצאנו את זה, כולם הבינו שהפוטנציאל הרציני להחזיר אנשים בתשובה זה בווידאו יותר מבאודיו, בשמיעה. שמיעה זה פחות משפיע כמו ראייה עם תמונות, אתה שם מוזיקת רקע, כל מה שהמרצה מדבר מרים על המסך. במיוחד היום אנחנו עושים סרטים באיכות HD, איכות של קולנוע, משפיע מאוד על האנשים. אז אנשים קלטו את זה, התחילו לעשות כל מיני הרצאות מוקלטות בווידאו. ואז כמה מרצים עוד מפורסמים בלי לנקוף בשמות
הוציאו כמה וידאו טובים מאוד של החזרה בתשובה. אחד מהאנשים לקח 10 סרטונים לטלוויזיה הישראלית, טלוויזיה חילונית, בכבלים. אז לא היה כמו היום, אני יודע, 50 צ'אנלים, 50 ערוצים. אז היה כמה ערוצים והיה כבלים לחוד, כאילו מקומיים, בבאר שבע לחוד, בצפון לחוד. היה כזה מין, ככה זה היה אז. אמר לי אותו אחד, הראיתי להם את כל 10, בחרו את שלך. אמרתי, מה, הם ישבו ושמעו את כל 10 הרצאות? כל אחד זה מעל שעה. אמרים לי, מה פתאום? שמו שנייה לכל אחד ובחרו אותך. אמרתי לו, למה אז דווקא אותי בחרו? אלה חלק מהם הרבה יותר מפורסמים ממני שם בארץ. דבר איתכם לפני 18 שנה. אמרו, זה נראה נורמלי. את אלה לא רוצים, כי כולם היה להם זקן. אלה לא רוצים להכניס בטלוויזיה החילונית. שומע? כל כך עוררו בהם סלידה מהזקנים. גם מה שמוסיף לזה היום זה המחבלים. לצערנו הרב, כל הרוצחים שבעולם היום גם כן גידלו זקנים. אז גם ככה זה מרתיע, כי יש אנשים אומרים, מה, אני ראה כמו המחבל הזה? לא רוצה. אפילו שהתורה אומרת שזה... הרי מאיפה הערבים למדו לגדל זקן? מהיהודים, ודאי. עוד לפני האסלאם זה היה כבר לכולם היה זקן. פעם לכולם היה זקן, זה בלי כל קשר, זה היה דרך העולם. לא היה מכונות גילוח וזה. כל אדם היה לו זקן. אני זוכר שקראתי מאמר שלפני 100 ומשהו שנה איזה אחד התגלח, אחד מהקומוניסטים, אנשים צחקו עליו ברחוב שבוע, קראו לו אישה. פעם ראשונה שמישהו עיז להתגלח. למשל, אם תשימו לב, כל הקומוניסטים שונאי הדת שהיו, כולם היה להם זקנים. הרצל, גורדון, כל אלה שלפני 100 שנה, היה להם זקנים. הם בכלל לא היו חרדים, לא היו דתיים בכלל, כאשר לא אכלו אפילו. היה להם זקנים ארוכים. מה לאחד כמו הרצל שהילד שלו אפילו לא עשה לו ברית מילה, להנס? סירב לעשות לו ברית מילה, הדליק עץ של קריסמאוס בבית. עץ אשוח הרצל הדליק בחג של הנוצרים. שלח את הילדים שלו ללמוד בכנסייה. שלח מכתב לאפיפיור, תן לי זמן, נעביר את כל היהודים לדת הנוצרית ובכך תימנע אנטישמיות. אתם יכולים לקרוא את היומן שלו, מדינת היהודים, שם כל זה כתוב. אז אחד כמוהו, הלו ולזקן. תשובה, כולם היה להם זקן, אל תתפעל. דרך אגב, הרבה מהפרסים שבאו מפרס, קוראים להם הרצל. שאלתי כמה מהם, מה קראו לך הרצל? אני לא מבין. הרי אתם דתיים, לא? הוא אומר, אתה לא מבין, אנחנו בפרס חשבנו שהרצל זה המשיח. ראו שיש לו זקן, אמרו שהוא חוזה המדינה. חוזה, כמו החוזה ישעיה, חוזה חזקל, הכל החוזה, מה זה חוזה? חוזה זה אחד שרואה את העתיד, רואה נסתרות, כן? יש אחד שקראו לו החוזה מלובלין. שמעתם עליו? החוזה מלובלין? הוא לא היה נביא. קראו לו אבל החוזה מלובלין. היה נדע לפני 200 שנה. מה היה מיוחד בחוזה מלובלין? הוא יום אחד החליט שהוא עושה את עצמו, יעני הוא קורא לעצמו רבה. רבה מגדיר את עצמו לאדמו"ר. פתח לעצמו בית כנסת, היה לו כמה תלמידים, התחילו לנשק לו את היד, נוהגים בו בגינוני כבוד, נהיה אדמו"ר. בשבת הוא לובש חליפה שונה מתלמידיו, כדרך האדמו"רים. טוב, היה אחד, קראו לו ראש ברזל, גם כאן היה. אז החוזה מלובלין אמר לו לראש ברזל, הרב ההוא, אמר לו, תשמע, אני לא מיניתי את עצמי לרב. אנשים התחילו לכבד אותי והכתירו אותי לרב עליהם, אני מלמד אותם וכו'. היום בכלל, כל מי שמלמד תורה כבר קוראים לו הרב ואין בזה שום בעיה. שאלו את החזוניש פעם, לפני 60 שנה, אחד שהיה מלמד תורה, אמר לו, אנשים קוראים לי כבוד הרב, אבל אני לא רב, לא הלכתי למבחנים וזה, אז מה לעשות? שאל אותו החזוניש, זה מחזק אותך בעבודת השם? אומר בטח, כי אנשים גם נוהגים ביותר כבוד, כי אני מלמד אותם תורה. אז אמר לו החזוניש, אז מותר, היום רבו התארים. כל אחד, הרב הגאון, הגאון הגדול. מה זה כבר הרב היום? זה כלום. רב של ילדים בכיתה ג' זה גם כן רב. רק אתמול התחיל ללמד, גם רב, כולם רבנים היום. בכל אופן, אומר לו, שומעים? אז הוא אומר לו, אתה
אומר לו, מה אתה רוצה שאני אעשה? די, כבר קוראים לי הרב, מה לעשות? אומר לו, תעמוד בשבת ותגיד, רבותיי, אני מוחה. אני לא רב, אני לא גאון, אני לא רבי, אני לא כלום. אל תקראו לי הרב, כלום. טוב, אמר לו, אין בעיה. הוא היה רב זקן גדול, וזה רב צעיר, החוזה מלובלין. הוא בא בשבת לבית הכנסת, היה לו קבוצה, כמה אני היו באים, 30, 40, אמר להם, רבותיי, כך וכך, אני מוחה, וזה, אלה שאמרו ככה, אמרו, לא רק הרב שלנו כזה חכם, כזה קריזמטי, כזה גאון, גם כזה ענב, פשטה שמועה בכל העיר, למחרת באו לו פי 10 אנשים, אם היה 40, יהיה 400. כולם מחפשים איש אמת, ענב, בלי הצגות, שלא, לא, אנשים לא אוהבים את כל הגינוני כבוד האלה. פותחים לו את הדלת, נשקים לו את היד, כל ההצגות האלה. אני אישית סולד מזה, לא, קושי רב לראות את זה אפילו. מלך גדול הדור, בסדר, צריך שניכר הבדל בין הרבנים הגדולים באמת לבין שאר הרבנים של העם. היום כל אחד כבר, אתם יודעים, שמש, מחזיק לו את הדברים וכל, לא יודע, אני אישית לא מתקשר לזה. אולי אני טועה, לא יודע. בכל אופן, אז הוא אמר לו, אמרו, הרב שלנו גם כזה ענב? אין כאלה אנשי אמת. ככה עמד, עשה מעצמו כזה קטן, כולם נדבקו בו. זה ראה ככה. בא להוריד אותו, העלה אותו עוד יותר. אומר לו, מה עכשיו ההיצעה? איך יוצאים מהצרה? אומר לו, בשבת הבאה, אתה תבוא ותגיד, רבותיי, מה שאמרתי לכם בשבוע שעבר, שכחו מזה, אני באמת גאון גדול, וחורה לי שאמרתי שעשיתי מעצמי קטן, זה לא כבוד התורה, אני באמת גאון גדול, חידוש כמוני לא היה. אז החוזה מלובלין אמר לו, תשמע, אני אמנם לא גאון גדול, ואני גם לא רב, ואני גם לא תלמיד חכם, זה נכון. ביקשת ממני שאני אגיד, אמרתי, אבל אני גם לא שקרן. לבוא ולהגיד שאני גאון וחריף וזה, אתה עכשיו פתאום אומר לי לשקר. פעם שעברה אמרת לי, תגיד שאתה כלום, הסכמתי כי זה אמת. אני לא מחזיק מעצמי כלום. אבל עכשיו שאתה אומר לי לבוא ולעמוד ולהגיד שקר, כתוב בתורה לא תשקרו. מדבר שקר תרחק. זה אני לא מוכן לעשות. וככה התפרסם שמו וגדל ברגע. טוב, הוא בזמנו רצו לפרסם אותו משמיים, שלחו לו את הראש ברזל. היום בזמננו כל מה שצריך זה דף פייסבוק. או איזה עיתונאי בעיתון החרדי שאוהב אותך. זרקת לו כמה מתנות, הוא כבר מתחיל לבנות לך דמות, כבר הפך אותך לגדול הדור. כותב עליך כתבות, עכשיו צריכים איזה דעה של איזה מישהו, כבר הוא מתקשר אליך, עושה עליך רעיון, מה דעתך, מה פסקת בעניין הזה, אז כבר כולם אומרים, תראה העיתון איזה כבוד עושה לו. שמים תמונות שלך, מכינים לך כמה דברים, הנה בנה אותך. נהיית, ברוך השם, סלבריטי. שומעים? ככה זה בעולם השקר. אני עכשיו הוצאתי כמה סרטים בארץ בימים האחרונים, זה רץ חזק בפייסבוק וביוטיוב. יש לי, השם שלח לי כמה בחורים טובים, צעירים, מוכשרים, צדיקים. איך אומרים? אנחנו מרביצים אותה. לוקחים קטעים מההרצאות שלי, מביאים תמונות יפות, מוזיקה, עושים סרטים באיכות שלא מביישת סרטים של הוליווד, עד כדי כך. בכל אופן, אז עכשיו הם עשו סרט על אחרית הימים, ימות משיח וכו'. הרי כל טיפש יודע שבא לישיבה, שלומד בדברי הנביאים, שכל הנביאים כתבו על תקופת אחרית הימים. מה יהיה, גוג ומגוג, שני שליש מהעולם יכחדו, נביא זכריה, הנביא מיכה, הנביא חגי, עמוס, יואל, ישעיה, ירמיה, כל הנביאים, יחזקאל. כמעט ולא תמצא נביא אחד שלא כתב כמה פעמים על מה יהיה בסוף העולם. יבוא יום, הגמרא אומרת, הנה יום בא בוער כתנור, שהקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן הרתיקה, חז"ל אומרים, וילעט בה את כל הרשעים, ולא יישאר מהם זכר, והקדוש ברוך הוא ינקה את כל העולם, ולצדיקים היא תהיה שמש מרפא. שמש של ריפוי. יש עשרות אם לא מאות של מקורות בתנ"ך ובגמרא שלפני הסוף הקדוש ברוך הוא ייפרע מכל הרשעים של הגויים ושל היהודים. כמו שהיה ביציאת מצרים.
מציאות, רק 20% נגלו. חמושים יצאו בני ישראל ממצרים, רק 20% נגלו. נגלו. אז בא אחד, לא יודע מי זה בכלל, בחיים לא שמעתי את שמו. אחד שולח לי, תראה מה הוא אמר עליך. הוא אומר, תשבור את הדיסק שלו. אין כזה דבר. כולם יגאלו. כל עם ישראל יגאלו. זה בנף של הקדוש ברוך הוא, מה פתאום, אסור לשמוע את זה, זה כפירה, החליט שזה כפירה. זאת אומרת, הנביא חגי כופר, הנביא מיכה כופר, הנביא עמוס, ישעיה, הנביא זכריה, שכל הספר שלו מלא בתיאורים על מלחמת, שני שליש מהעולם ירחקו ברגע, והעולם יתנקה, ומה שהגאון מווילנה אמר שהמלחמה האחרונה תיקח כמה דקות, והקדוש ברוך הוא ינקה בה את כל הרשעים של העולם, כל החזלים, כל הדברים שדיברו על אחרית הימים, כל הזה שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני לא רוצה לחיות באותם זה ימים, כל זה הוא לא שמע אותו. לא יודע איך לקרוא לו אפילו, פלגמט זה מחמאה בשבילו. תאמינו לי, מחמאה בשבילו. הוא לא ראוי למחמאה הזה. מה הוא בכלל חושב? הוא ברגע אחד מבטל את כל התורה, ועוד מעיז להגיד כפירה, הוא הכופר הכי גדול בהיסטוריה. כל טיפש, אפילו אנשים שלא למדו תורה, חילוני שבחיים לא למד תורה, עוד שמע פה ושם את דברי הנביאים. מי לא שמע את זה שהעולם לקראת הסך שבחוי ינקה את העולם מכל הרשעים, ורק הצדיקים יקומו בתחיית המתים. חז"ל כותבים, ורבים מישני אפר יקיצו, רבים ולא כולם. וכל יום אומרים בתפילה, ואותו אחד בעצמו אומר את זה. הוא בא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב, לא לכולם. רק לאלה שחזרו בתשובה לפני. אז באמת, לכל הסרט הוא ציטוטים של דברי הנביאים. מילה שם זה לא דברים שאני חשבתי, או שאני משער, או מדמיין, או אני יודע מה, או נראה לי. מה פתאום? אז כל מה שהם לקחו זה קטעים מההרצאות שאני קורא דברי הנביאים, מה זה? נבואות על אחרית הימים. ואותו אחד מנסה בכוח למשוך פופולריות מהאנשים בעם, כי דרך בני האדם, את מי הם מסמפטים יותר? אחד שאומר להם, אם לא תתעורר אתה בקרוב תיכחד, או אחד שאומר לו, חמודי מוצי פוצי, איזה צדיק אתה, תביא את הצ'ק ושב ותהיה רגוע. מי הם מעדיפים? רק מה, אותו אחד כנראה לא שם לב שבדיוק בזמן שהוא אמר את זה, באותו שבוע היה בפרשת אחרי מות, לפני שבוע קראו את זה בארץ, בפרשת אחרי מות הרש"י הראשון מסביר בדיוק מה ההבדל בין דרשנים שהם אמת לדרשנים שהם שקר, ובזה נסיים. איך רש"י מסביר? רש"י בכלל לא מדבר על דרשנים, הוא מדבר על חולה, חולה שיש לו מחלה. בא לרופא, הרופא אמר לו, אל תשתה קר ואל תהיה במקום קר ולח, שמא תצטנן ומצבך יחמיר. טוב, אחר כך אומר, אותו חולה הלך לרופא אחר, ואמר לו, אל תשתה קר ואל תשאה במקום קר ולח, שמא יקרה לך מה שקרה לפלוני, ובגלל זה הוא מת. כותב רש"י, איזה משני הרופאים עשה את מלאכתו יותר טובה? אומר רש"י השני, שזירז את החולה יותר. הוא הכניס לו לחץ, פחד. רופא טוב, הוא לא אומר לאחד שבא ומעשן 4 קופסאות ביום, תשתדל להפסיק, משה. זה לא בריא. לפני שהוא בא אליך, הוא לא ידע שזה לא בריא? רופא טוב מיד מביא שיקוף ריאות של איזה אחד אחר, שם לו על הזה, אומר לו, תראה, בוא תראה זפת, תראה מה יש לך בתוך הריאות, בוא תראה, תסתכל מה אתה עושה לעצמך. אתה רואה, החולה הזה הוא כבר מת, 3 חודשים מת כבר. אתה רוצה לגמור כמוהו? אם היה סיכוי שאותו מעשן כבד יפסיק, זה רק ככה. שהוא יגיד לו, זה לא בריא, וזה גם סבתא שלו אמרה לו, שעוד היה ילד, זה לא בריא. ועד היום הוא כבר גמר את כל חברת נלסון או מלברו. על הגב שלו הם בנו בניינים כבר. שומעים? אלא מה? אותו דבר אדם שהוא רחוק מתורה או מצוות. יש אמנם בודדים שמדברים איתם בדרכי נועם ומבטיחים להם והתורה יפה ונפלאה והכל והם מתעוררים. יש כזה דבר, אני לא אומר שלא, אבל במקרים נדירים.
מתי אדם מזדעזע ומתחיל לקבל על עצמו שמירת מצוות ובא ללמוד? שמזעזעים לו את הנשמה. ולזעזע לו את הנשמה זה לא דבר של מה בכך. צריך לדעת מה להגיד לו. שהאדם יבין, אתה לא יכול להמשיך לחלל שבת ולהתנהג כאילו הכל כרגיל. יש למעשים שלך השלכות. ברגע שהוא מבין שיש מחיר לשלם, הוא אומר, מה אני עושה לעצמי? איזה אדם נורמלי רוצה לצבור חובות וכנסות וריביות שאחר כך יגמרו אותו וכל העתיד שלו יהיה גמור. והוא לא יפסיק לסבול בגלל השטויות שלו, נכון? אדם פיקח, שני בחורים קיבלו כרטיס אשראי מהבנק, שניהם חיילים שוחררים. אחד רץ דיזינגוף, גן העיר, קונה, משתולל. השני, כל פרוטה ופרוטה מחושבת, הוא לא קונה יותר מדי, כי הוא יודע שהוא מרוויח קצת, ועד שהוא ישלם, הוא לא רוצה לשלם כנסות, ריביות, כדי שלא יאבד שליטה. איזה מהם חכם, איזה מהם טיפש. עכשיו הטיפש שחוגג ורץ בכל העיר וקונה דברים, סקיות, חוזר משופינג, אומר לשני, איזה פרייר אתה, אני תראה איזה חיים נהיה לי, קניתי, עשיתי. הוא אומר לו, צוחק, מי שצוחק אחרון, אחי. עוד חודשיים שאתה בית שליטה, ויתחילו הכנסות והריביות, ויקחו לך את האוטו, ויקלו לך את הבית, ובארץ הוצאה לפועל, גם אגרופים מכניסים. זה לא כמו באמריקה. Excuse me, sir, we came on behalf of the court of New York. Would you give us permission to come in? Maybe we can take your television? Or should we come back tomorrow? בארץ? פתח את הדלת, הוצאה לפועל. אני עכשיו עסוק. פתח לפני ששוברים את הדלת. הוא גם בא עם משטרה, מה? לוקחים לך הכל. אני מכיר אחת, מסכנה, אלמנה, את המכונת כביסה, באמצע הכביסה לקחו לה. לפחו ככה את המים במטבח, ולקחו את המכונת כביסה שלא הייתה שעה 1,000 שקלים אפילו. בכוונה, לזעזע לך את הזה, תתחיל לשלם. אני על המאפיה כבר לא מדבר בכלל, כן? מה אני מראה לכם? מציאות, אין מה לעשות. אנשים שמבינים יש מחיר למעשיך, משתנים. לא מבינים, עושים מה שבא להם. מתוך שלא לשמה, בא לשמה. אחרי כמה חודשים שהאדם היה בפחד, יש כאלה אומרים, אבל זה לא... למה? זה מפחיד. זה מפחיד. אוי, איזה פחד. אני בלחץ, אני לא ישן בלילה. טוב מאוד. המטרה הושגה. מה זה? פחד זה דבר שלילי? פחד זה דבר הכי טוב שיש בחיים. פחד מציל מחתונה לא טובה, פחד מציל ממחלות, פחד מציל ממוות, פחד מציל ממאסר, פחד מציל מזה שיגדפו אותך בכל העיר. פחד! כל פעולה שלך בחיים היא נובעת מפחד. מה נהיית לנו צבוע? רק כשזה מגיע לדעת הפחד מפריע לך? מה עם כל שאר הדברים? כמה אנשים לא נגעו בסמים כי פוחדים לאן זה יגיע? כמה אנשים לא לקחו עבודה מסוימת כי פחדו לאן זה יגיע? כמה אנשים לא התחתנו עם מישהי בגלל איזה התקפי קריזה שיש לה כי הם פחדו לאן זה יגיע? כמה אנשים נוסעים לאט בכביש כי הם פוחדים, כבר קיבלו כמה רפורטים, כבר אין להם את הכוח לשלם. פוחדים, יקחו להם את הרישיון. נוסעים כמו זקן בן 90. מה קרה, איציק? הרקת אותנו, תיסע כבר, מה זה 80 קמ"ש? אדוני, אני כבר שרוף, כבר 3 רפורטים, שילמתי עוד אחד, אני גמור. נהיגה מונעת, אני לא אוכל לנהוג, לא אוכל ללכת לעבודה, אין יותר סיכונים. אז הפחד זה דבר חיובי מאוד, מה? מי שאין לו פחד, אין שוטה, שוטה בטט יותר ממנו. מה עכשיו הכניסו לנו בארץ את השקר הזה, כאילו שפחד זה דבר שלילי? כרי שלמה המלך, האדם הכי גאון וחכם בהיסטוריה והאחד הקדושים ביותר שהיו, כותב מפורש, אשרי אדם מפחד תמיד. אשרי, כמו אשרי יושב ביתך, מי שיושב בבית השם, עוד יעללו חסלה, עוד יזכו להלל אותך לנצח. אחרי תחיית המתים ואחרי שכל הרשעים יתנקו, הם עוד יעללו אותך כי הם יישארו לנצח. זה דבר טוב, אשרי יושב ביתך, מי שיושב בבית השם. יש הרבה אשרי בתורה, תסתכלו בתהילים, אשרי, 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 כל האשרי, אשרי האדם, איך תהילים מתחיל? אשרי האדם שלא הלך בעצת ישרים, ובמושב לעצים לא ישב. למה דוד המלך פתח את הספר הקדוש ביותר בהיסטוריה, מלבד התורה עצמה? פתח אותו
במשפט הזה, אשרי האדם, מה כתוב שם? אשר לא הלך בעצת הרשעים, ולא ישב עם הליצנים, במושב לצים לא ישב. בדרך כלל שאדם פותח את ספרו, הוא פותח בפצצה. אם הוא פותח משעמם, כמו בסרט, רבע שעה ראשונה משעמם, אנשים מקבים את זה, הלך. לא, אין להם סבלנות, אולי עוד מעט יהיה מעניין. אתה צריך לפתוח ישר. בגלל זה הבנתי שהיום כבר שינו את הקולנוע. היום שמתחיל איזה סרט, קודם כל מראים כמה קטעים מהסרט כדי למשוך את העין. עוד מעט יהיה עיריות, עוד מעט יהרגו מישהו. תירגע, זה לא סרט כבד. כדי שלא להפסיד את הצופה. אז דוד המלך פתח את הספר שלו ישר במשפט בומבסטי. מה? להראות לך שזה הכי חשוב. בזה פותחים. מה הכי חשוב פה? מי שגר עם הרשעים מובטח שיהיה כמותם. מי שגר עם הליצנים ועם כל הטיפוסים האלו יהיה כמותם. מי שגר בסן פרנסיסקו גם הוא יהיה כמותם. מי שגר בלס וגאס יהיה כמותם. מי שגר בתל אביב יהיה כמותם. מי שגר בירושלים בשכונות של תורה ויראת שמיים בסוף יהיה כמותם. ככה זה דרך העולם. כבר אמרו החילונים, האדם הוא התוצר של הסביבה. זה פשוט, זה הם בעצמם מודים. זה פשוט, רואים את ההשפעה של בן אדם. קח ילד, גדל אותו בהרלם, תבוא עוד 10 שנים, תראה מה יצא ממנו. או אני יודע מה, באיזה שיקון של עבריינים, באיזשהו מקום בארץ. קח את אותו ילד, שים אותו עכשיו בתלמוד תורה, עם רבנים קדושים וצדיקים, עם תורה, עם דרך ארץ, תבוא עוד 10 שנים, תראה מה יצא ממנו, איזה חוכמה, איזה חכם, איזה ידע, איזה התנהגות, איזה ביישנות, איזה עדינות הנפש. תשווה אותו פה, תשווה אותו פה, זה כמו להשוות בן אדם לקוף. זה אותו בן אדם, אותה נשמה, אותם פנים, אותו הכל. רק מה, אדם הוא תוצר של הסביבה. אני מכיר כמה חכמים גדולים היום בארץ. מה עשה אותם חכמים? אחד היה צמוד לרב אלישיב, אחד לחזון איש, אחד היה צמוד לרב עובדיה, אחד היה צמוד לרב בן ציון אבא שאול. חוכמה, אם לא היית צמוד אליו, היית מניע מה שנהיית? הרי כתוב, גדול המשמשה יותר מלומדה. מי שמשמש תלמיד חכם זה יותר טוב מאחד שלומד את כל החוכמה שלו. למה? כי אתה חי איתו יום יום, אתה חי איתו במצבים, אתה רואה איך הוא מתנהג, מה הוא עונה, מה הוא אומר, איך הוא מגיב. אתה חי איתו, אתה נהיה כמוהו. הרבה היום בארץ הם אימפולסיביים, הם אלימים, הם למדו את זה מאבא שלהם. כל היום כללות וזריק ושובר דברים ומשתולל וצוחק על אנשים, ככה הילד יצא. מה שאבא שלו, ככה הוא. זהו זה, זה השפיע עליו, אין מה לעשות. הבנתם? אז מה, לסיום, מה שאמרתי לכם פה, אז דוד פותח ישר במשפט כזה, אשרי אדם שלו ישב במושב לצים. שלמה המלך אומר לך, אשרי אדם מפחד תמיד. כמה שתפחד יותר מן הדין, תצליח יותר בחיים. זה נקרא יראת שמיים. הדבר הכי... מה אמר אברהם אבינו שבא עם שרה לפני אבי מלך? כי אמר היא אחותי. למה? שאבי מלך אמר לו, כמעט הבאת עלינו אסון. איך אתה אמרת לנו שזה אחותך? כמעט לקחנו אישה לסורה. מה ענה לו אברהם? אמרתי בליבי, כי אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אמרתי, אתם אין לכם יראת שמיים. בשנייה תהרגו אותי בשביל לקחת את אשתי היפהפייה. כי הרי אישה נסורה, אפילו המפלצת הכי גדולה בעולם לא עז לגעת בה. זה כל העניין, שאברהם אמר, לגעת באישה נשואה, אלה אפילו השפלים האלה לא יעשו כזה דבר. אבל לרצוח, 1, 2, 3, בשניות. ירצחו אותי כדי לקחת את אשתי, הבנתם? ומה אמר דוד המלך? תהילים מלא, תסתכלו, תקראו בתהילים. חצי מהמזמורים, הוא מדבר על הפחד שלו מהשם. אחד האנשים שהיו הכי קרובים לקדוש ברוך הוא, שהוא יכל לנצל את מעמדו, כמה הוא קדוש וטהור. רעד מהקדוש ברוך הוא, סמר מפחדך בשרי. מה זה סמר? שערותיו סמרו מפחד מן הדין. רק הפלגמטים, הבורים ועמי הארצות, אין להם פחד מכלום. ככל שאדם יותר פחדן, אבל הוא מפחד מהדברים הנכונים, לא משטויות. שאדם פוחד שיפסיד $100, no big deal. מיליונים, יש לו פוחד. אני לא מדבר על כאלה פחדנים, שזה הפחדים שלהם נובעים מתאוות. אני מדבר עכשיו, אדם שיש לו עירה מן הדין, אדם שאומר, חביבי, אני מחלל שבת, הרב הזה קרא לי פסוקים עכשיו מהתורה, זה מדבר עליי. אני חייב להתעורר, איך אני אמשיך בתרדמת שלי?
מה מעניין אותי הטיפש הזה שעכשיו פרסם בדף פייסבוק שלו, אין לכם מה לדאוג, כולכם תגאלו. יש לו מקור לשטויות שלו? ודאי שלא. אין כזה דבר, התורה מלאה באזהרות, מי שלא יהיה צדיק לא יגאל. ככה במצרים, ככה הזוהר כותב שיהיה לפני ביאת משיח. 15 ימי חושך בעולם יהיה. חושך, כמו במכת חושך. שהקדוש ברוך הוא נפרע מכל הרשעים בעם ישראל, 12 מיליון אנשים נמחקו במכת חושך. מה אתם חושבים, זה צחוק? אם 20% זה 3 מיליון שיצאו ממצרים, ו-80% נכחדו במכת חושך, זה כפול מהשואה. כפול מהשואה ביציאת מצרים. אז מה אתה בונה דמיונות ומבלבל את העם ומכניס בהם רפיון? אין לו קץ לעונש של אותו טיפש. אין קץ לעונש שלו על רק מה שאמר כבר. לא יודע אם הוא יוכל לעשות לזה תשובה בכלל. כי מספיק שהיו 15 יהודים שהתחזקו מהסרט הזה. וכבר עמדו כבר להגיד, יאללה, אני מתחיל לשמור שבת, אני מפסיק עם הגנבות, אני מפסיק עם הגויות. נכנס בהם יראת שמיים, אומרים, אנחנו בימות משיח. כבר רואים את הסימנים בעולם. והטיפש הזה החליש אותו. מיד חזר לסורו. מה אכפת לך, מה אתה כל כך בער לך לצעוק לו? אין לכם מה לדאוג, כולכם תגאלו, הרי אתה יודע שאתה משקר. כסף, כבוד, יאהבו אותי. אני אומר להם מה שנוח להם לשמוע. לא אוהבים אחד שנותן על הראש, חוץ מאנשי אמת. ואני כבר אמרתי את זה עשרות פעמים בעבר, ואני שב ואומר את זה, ובזה נסיים. אני מעדיף שיהיו לי 100 בעלי תשובה, אנשי אמת, שמעריכים את האמת, מאשר 100 מיליון מזויפים. אם הדף ירד מ-75 אלף איש, כל הדפי פייסבוק, ל-100, 200, 500 אנשים. אבל אנשי אמת, אין יותר שמח ממני. לא צריך את כל הבררה הזאת המצויה שצפה על פני המים. לא, לא מעוניין. אמרתי את זה בשיעור באנגלית. אני בכלל לא מעוניין בהם. אני לא מחפש כמויות. אני מחפש אנשים שרוצים לעשות את רצון השם, שבאים, רוצים לשמוע מה באמת כתוב, בלי דמיונות, בלי לצפות את זה בסוכר, בלי לבנות על כל מיני ספקות קלושים, ולבנות את כל החיים שלך על קרעי תרנגולים. לא מחפש כאלה אנשים. אני מחפש בן אדם, אני מעדיף לשבת בחברת אדם, שאינו שומר תורה ומצוות, ויגיד לי בפנים, כל מה ששמעתי ממך אמת, לא מעוניין לשמור. קשה לי, לא בא לי, לא אוהב את זה, יגיד לי כאלה דברים, יבוא יגיד, אני ראיתי הכל אמת, אני יודע, הוכחת שהתורה מהקדוש ברוך הוא, כל הרבנים שמדברים בסמינרים כבר הוכיחו את זה מאות פעמים עד היום, ראיתי שהתורה אמת, אני לא מעוניין. מאשר אחד מזויף, אפילו ששומר חלק מהמצוות, וכל שני וחמישי יביע ביקורת ויסתייג על דברים מסוימים שאמרנו מהתורה. מי אתה בכלל? מה אתה יושב בבית דין של מעלה? קוראים לך פסוקים מהגמרא, מהתורה, מהנביא. שב בשקט, מה אתה מערער? מה אתה מערער? מה? יש לך השגות? תפנה למרצה בעצמו, תגיד לו, כבודו אמר כך וכך. אני סובר כך וכך. אתה תביא ראיות, הוא יביא ראיות. תלבנו את זה ביניכם. מה אתה מחליש את העם? איפה השכל שלך? מה האינטרס שלך? שהם יחזרו כולם לסורם? שבסוף ימותו רשעים בגללך ואתה תישא בתוצאות? איי, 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 מה אני אגיד לכם? כאב לב. מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. מי שהורס אותנו זה אנחנו מבפנים. האויב זה, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אבל מעצמנו עוד הוא לא הציל אותנו. ערב רב, כל השמאל, כל האוהבי מחבלים, כל היפי נפש, כל אנשי השקר, כל הצבועים, כל השונאי דת, כל הקומוניסטים, הכל יצא מתוכנו. מאיפה יצא כל הזוהמה הזאת? זה לא בא מארצות ערב קומוניזם. שנאת דת לא בא מהערבים. הערבים רובם אוהבים דת, אוהבים את השם. אפילו הרוצחים הכי שפלים, הם מאמינים שהם עושים מצווה. הם לא עושים את זה בחושבין, אני עושה עבירה. מוכנים למות עבור המצווה המדומה הזאת, שטפו להם את המוח. אבל במציאות שלהם, הם רוצים לעשות את רצון האל. זה שהם לא חושבים והם לא מחברים אחד ועוד אחד והראש שלהם חלוט ולא עובד, זה אני לא מבין, טוב, נו, זה המציאות. אבל מציאות תכלס,
הוא רוצה כרגע לעשות את רצון השם, אז במה אתה עדיף עליו, הישראלי המצוי משנקין? במה אתה עדיף על המוחמד הזה? הרי כתוב בתורה, משמיים השקיף השם, זה תהילים 51 כמדומני, נון א' או נון ב', כתוב משמיים השקיף השם לראות היש משכיל דורש אל השם. מי נחשב משכיל בעיני השם? רק מי שדורש וכל חייו מחפש את הקדוש ברוך הוא, מחפש אותו בטבע, מחפש אותו כשנופלים הטילים, מחפש אותו כשמתמוטט איזה מקדש של עבודה זרה בנפאל, שרואה אלפים של עובדי האלילים בעולם מתים, שיש רעידות אדמה בכל מיני מקומות, כל פעולה שקורית לטוב ולרע בעולם מחפש מה השם אמר פה, למה השם עשה, הרי הכל צריך את האישור שלו, הוא הסכים, הוא עשה ככה, עשה וי, הסכים שיקרה כזה אסון, למה? אולי זה, אולי... זה שאנחנו לא תמיד יודעים ברור, אנחנו לא נבין, אבל כל הזמן חפש את השם, חפש את השם, שהביאתי השם לנגדי תמיד, אפילו שאנחנו עושים טעויות ונכשלים, ולפעמים אפילו עבירות חמורות, אבל לפחות מחפש את השם, אז אתה נקרא משכיל, מה אתה חושב שאתה יותר טוב מאותו מוחמד, במה? שהחליפה שלך יותר מודרנית? שאתה מדבר בלי חטא ועין? שיש לך תואר באוניברסיטה העברית שלימדו אותך שבאת מהקוף, במה אתה עדיף עליו? שתפו לך את המוח שאתה נאור? הרי עם הרמב״ם שאתה בעצמך מעריץ, הרמב״ם שאפילו שמו פסל שלו בוושינגטון כאחד מ-18 האנשים הכי חכמים בהיסטוריה, אם הרמב״ם היה קם מקברו בטבריה ויורד לאוניברסיטה העברית, היו זורקים עליו תפוזים. לא היו אוהבים את המבטא הערבי שלו. הרי חי במצרים. היו אומרים, זה פרימיטיב. למרות שהוא אחד האנשים הכי חכמים בעולם שהיו. ענק. יש לו... הוא לא נאור. מה זאת אומרת? לא... אין לו תואר. תואר ראשון, תואר שם. זה הרמב״ם. לבית חולים שלכם קראתם על שמו. הגויים מעריצים אותו, כל העולם. והפילוסוף ענק, תראה איזה שפה יש לו בספרים. הרי איך אשתו של הרב אורי זוהר חזרה בתשובה? שנתיים היא סירבה לשמוע. כבר שנתיים חרדי הוא חוזר בתשובה, אשתו אנטי, שומר הצעיר, קומוניסטים, שמאלנים, כל הרוע שבעולם, משם הם באו. מהמקומות שאין הקדוש ברוך הוא בחיים שלהם בכלל. היא בכלל לא רצתה לשמוע. בסוף הוא אמר לרב, אני לא יכול להחזיק מעמד, אני חי עם אישה שנתיים, אין לי את היחסים, היא לא הולכת למקווה, לא כלום, לא יכול. אמר לו הרב, צ'אנס אחרון, תשאיר ספר של הרמב״ם בבית ותצא. שים הרמב״ם, ספר המדע. אמר לו, ומה יהיה? אומר, היא כבר מסקרנות הדפדף. היא תראה, מה זה הרמב״ם? כבר תתחיל להבין שיש משהו בדת. רב גאון זה היה, לא יודע איך השם שלו היה, אבל ככה הרב אורי זוהר בעצמו סיפר. ובאמת ככה היה, תחילה, היא בעצמה סיפרה, היא אחר כך לשנים אחרי שהיא כבר נהייתה חרדית אדוקה מאוד, היא הסתכלה, היא אמרה, הסתכלתי בספר של הרמב״ם בדף הראשון, וראיתי שנים כל התוארים מהאוניברסיטה שלי, לא הבנתי חצי מהמילים שהוא אומר, לא הצלחתי להבין את השפה שלו, שפה מאוד, מאוד סופיסטיקן, מאוד עמוקה, מאוד מתוחכמת. התחלתי לעיין, אמרתי, חייב שיש שם משהו, לא ייתכן. ואז התחיל הדבר, הוליך לדבר, ובסופו של דבר זכינו לצדקת שהצטרפה לעם ישראל. יהי רצון שכולם יזכו לשמוע את הדברים, לא על מנת לקנטר ולחפש ביקורת, לא. גם אני תמיד אומר, לא מוצא חן בעיניך, בסדר, אתה לא חייב לקבל, אני לא כופה עליך כלום. תגיד מה שאמרת, א', ב', ג', לא מקובל עליי, לא מוכן. מה שלך עם השם, זה לא אני. מה אתה מקנטר? מה אתה חייב להגיב? כל אחד חושב שהוא השריף של העולם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.